בוקר טוב, זה רגע מרגש. הפעם הראשונה שנבחרת הנוער של ישראל מוזמנת לאקדמיה המוטורית הטובה בעולם. את הצוות שלי אתם כבר מכירים, ובקרוב תכירו אפילו יותר. חברים, בטיחות זה לא משחק. מי שמניע כלי בלי קסדה, מוציא כלי מהבוקס בלי רשות, נוגע בכלי של רוכב אחר וכיוצא באלו, אף על טיל הביתה. אחריות אישית לפני הכל. ועכשיו, עם כל הכבוד, לא טסנו עד איטליה כדי לדבר. רבותיי וגבירותיי, הכלים החדשים שלכם. הירוק שלי! חברים, עמדתם בשורה 3, 2, 1. לא הבנתי, ככה חשבתם שתבחרו אופנועים, כמו בקייטנה? רוצים גם שוקו ולחמניה? אמא, איך בא לי? מה? אתם עומדים להתחרות על זה. רעיונות, נועה. ניצחון? מתחיל בכוח רצון.